אז קודם כל שלום לכולם ונעים מאוד, קוראים לי סגיס טוניס. מועד הזמין אותי לדבר קצת על כל העולם של חדשנות, והוא ביקש ממני לדבר על, בעולם המחירה הדיגיטלית, וביקש ממני לדבר קצת על עולם הכפתורים שאנחנו קוראים עליו כל הזמן יותר ויותר. אז ניסינו לאסוף בעצם כמה דוגמאות למצגת ולהרצאה שהיא לא כבדה ולא דידקטית, אלא אחת מטרתה לחשוף אתכם לכל מיני מהלכים שאני תופס אותם כחדשנים, ומשם ננסה להבין איך אתם יכולים לקחת את זה לעולמות שלכם. ודבר שני, אנחנו נעשה סקירה של כל בעצם הערוצים החדשים, של כל הערוצים החדשים שמטמיעים כפתורים ומקדמים באמצעותם תהליך מכירה בזירות חדשות. קצת עליי, אז כמו שמורד אמר, יש לי חברה שמתעסקת בהקמה ותפעול של מערכי מכירות באינטרנט. אנחנו קיימים כבר מעל 8 שנים, ואנחנו מתמחים בלקחת מותגים גדולים ולהכניס אותם לכל עולם האינטרנט. יצאנו להקים פעילויות בתחום המזון של מגה באינטרנט ועדן ורנואר בתחום האופנה, ועוד מגוון רחב של עסקים. בנוסף, הקמנו לפני כשנה את מכללת דיגיטל האל. אנחנו מזהים שעולם הדיגיטל ומקצועות הדיגיטל הופכים הלכה למעשה להיות מקצועות שבשגרה. זה כבר לא מה שנקרא ל-early adapters או לאנשים שחיים בשוליים, ואין שום מקום שמכשיר את האנשים האלה ועוזר להם להגן מקצוע. אז זה בעצם אחד הדברים שאנחנו עושים בדיגיטל האל, וזה גם חלק מהסיבה שאני מסתובב במקומות ומרצה ומסביר ומלמד, מתוך רצון לייצר מודעות שצריך לסגור טלפונים סלולריים לפני הרצאות. סליחה. מי שירצה לקבל עוד פרטים, אני אחלק אחר כך ברושורים על דיגיטל האל. על מה נדבר? אז כמו שאמרתי, אנחנו נדבר על תהליכים, על חדשנות בתהליכי מכירה. אוקיי, אנחנו נבחן קצת תהליכים של חברות ריטייל. נדבר על כפתורי המכירה, כמו שהם בעצם באים לידי ביטוי ברשתות החברתיות השונות או במנועי החיפוש. וקצת ננסה אחר כך לנהל שיחה, ופה אני מצטרף להזמנה של מורד, ננסה לנהל שיחה בעצם איך אפשר לקחת את הדברים האלה שחלקם מאוד יקרים או נעשים על ידי חברות מאוד גדולות וכבדות, ולקחת אותם וליישם אותם בעסקים קטנים, בחנויות, אוקיי? דברים שהם יותר רלוונטיים אלינו. לפני שנתחיל, מה שרציתי לעשות בעצם זה להציג לכם כמה סרטונים, אוקיי, של פעילויות חדשנויות, של פעילות מכירה חדשנית בעולם הדיגיטל. והסרט הראשון שרציתי להראות לכם זה בעולם הלק לציפורניים. קוראים לחברה Money Match, אוקיי? וזה אישה נפלאה שהמציאה אפליקציה שבעיניי מאוד חדשנית ועשתה לה פריצת דרך במחירות. בואו נסתכל. אוקיי, מה שאנחנו רואים כאן, כן? הייתה בחנות? סליחה? הייתה בחנות? לא, ברמת העיקרון, היא עשתה את ההדגמה בחנות, אבל הרעיון זה שאתה נמצא בכל מקום, אוקיי? מוריד אפליקציה, אוקיי? אתה לא צריך כבר לגשת עכשיו, לא לסופר פארם, ולא לחניות של מק או של קליניק, או אני לא חזק בשמות, אוקיי? ואתה פשוט מצלם, הלקוחה יכולה לצלם לה את היד ולהתחיל לשחק עם צבעים על גבי היד שלה, בלי הצורך כל פעם למרוח את הלק, לנקות, ובעצם יצרו פה בצורה מאוד, בשינוי חשיבתי, חוויית קנייה אחרת. והחוויה הזאת, שימו לב, זה לא חוויה פונקציונלית, יש פה חוויה, יש פה משהו שאני עובר וכיף לי לשחק איתו.
יש גם אפליקציות כאלה נוספות, יש חברה שנקראת Easy Face, חברה ישראלית, סטארט-אפ ישראלי, יושב בקניון איילון, והם עושים אותו דבר רק עם איפור לפנים. ובעצם נשים או גברים היום יכולים להוריד את האפליקציה, לצלם את עצמם ולהתחיל לשחק על הפרצוף שלהם עם מגוון רחב של כלי איפור. אתה צריך להגיד, אני מניח שאת האפליקציה עצמה זה לא כל אחד יכול לפתח. חייב להגיד שהאפליקציות האלה, עוד פעם, האפליקציה הזאת, אם נסתכל, אם ניכנס רגע לקרביים קצת, אז האפליקציה שבה אני שם איפור על הפנים, אפליקציות קצת יותר מורכבות מבחינת מה נדרש לעשות, אוקיי? אבל אפליקציה כזאת שבה ובעצם אתה ממקם לק או צבע על הציפורניים, מבחינת פיתוח זה כבר משהו מאוד ריאלי שכל יזם מתחיל בתקציבים יחסית קטנים, עוד פעם, לא של שקלים בודדים, אבל לא תקציבים שנדרשים כדי, לא צריך לגייס כסף בשביל לעשות כזאת אפליקציה. בוויקס אין כזאת אפליקציה. לא, בוויקס עוד פעם, וויקס זה עולם של חנות. מסכים איתך לגמרי, זה לא לשבת בבית ולעשות, אוקיי, בשתי ידיים. אין ספק. אנחנו גם נראה עוד מעט אחר כך דוגמאות לדברים שאולי אפשר לעשות כחשיבה גם בשתי ידיים. אבל אני חושב, מה שמך? שמי אלכס. אלכס, אני חושב שאתה נוגע בנקודה מאוד חשובה. זאת אומרת, במסגרת העבודה שלי אני מייעץ לעשרות חברות שרוצות להיכנס לדיגיטל. ואחד הדברים, חלקם זה יזמים פרטיים שרוצים להקים פעילות גדולה, וחברם זה מותגים גדולים שרוצים להיכנס לתחום. ואחד הדברים שאני נתקל בו כמעט אצל כל פגישה שנייה, זה הפער בין הרצונות לתקציבים. ואחד הדברים הראשונים שאני אומר לכל מי שרוצה לפעול בעולם הדיגיטל, או בעולם האי-קומרס, חברים, אי-קומרס ואי-קומרס זה שתי מילים, שאחד זה אומר אי שמייצג את האלקטרוניק ואת הדיגיטל, והשני זה קומרס. והקומרס זה יותר חשוב. כלומר, בעסקים של מסחר, אם אין הצדקה כלכלית לעסק, ההשקעות עולות על ההכנסות, אין מה לעשות. אז אני מסכים לגמרי, וזו תובנה שצריך לקחת אותה לכל מקום. אני גם התייחסתי לזה בשקף האחרון. פה רציתי להראות שירות חדש, גם כן בעיניי שירות חדשני מהפכני, אוקיי? שחושב all the way על כל התהליך המחירה עבור הלקוחות שלו. אוקיי? מדובר על בית מרקחת. חדשני בתחום האונליין, ובואו תראו מה הוא מציע ללקוחות שלו. למי שלא מצליח להבין, זה בעצם בית מרקחת שמספק ללקוחות שלו את המוצרים, אוקיי, כבר מוכנים לשימוש. אתה לא צריך להתחיל לשחק עם עצמך. אם אתה יוצא לדרך, אתה יכול לארוז לך את כל השקיות הקטנות האלה. הכל מוכן מראש. כל מה שאתה צריך זה למצוא את השקית הנכונה ולצאת. לא רק זה שהם עושים לך את החלוקה, הם גם את כל מה שקשור לתאומים עם רופאים, אוקיי, ועם חברות ביטוח הם עושים עבור הלקוחות שלהם. שהמטרה היא עוד פעם לתת כאן שירות שהוא 360 מעלות שמנצל את כל היתרונות של טכנולוגיה, אוקיי, ושל דיגיטל ביכולת לבוא ולייצר לכל לקוח את הבעצם, לא רק את התרופות שלו, אלא מוצר שמותאם במיוחד עבורו. מה הכוונה? בסופו של דבר, כל בן אדם שלוקח תרופות באופן קבוע, המוצר שלו זה התמהיל של התרופות, לא רק תרופה אחת. ופה הם לוקחים את כל הדרך גם לאנשים שקצת יש להם בעיות זיכרון וכדומה. בבקשה. כן, כן, בעיות של אתיקה, של פרטיות או דברים כאלה, איך הדברים האלה מתנגשים למשל? אני מעביר כזה דבר מידע באינטרנט, שאיפה יש לי את הביטחון? שאלה טובה. אוקיי, אחד הדברים שבעצם חוסמים, עוצרים אנשים מלבצע פעולות באינטרנט, זה באמת השאלה הזאת שאלת, מה שמך? שלומי. שלומי, מה ששלומי העלה, זה הנושא של ביטחון. לא מזמן פרסמנו בעמוד פייסבוק של דיגיטל האל, חמש או שש סיבות מובילות מאיזשהו מחקר שקיבלנו מארצות הברית, ללמה אנשים נוטשים את תהליך הקנייה. ו-23% או 15%, אחד מהמספרים האלה, הטווח הזה, התייחסו לזה שהם לא מרגישים בטוח. כלומר, ברגע שהם לא הרגישו בטוח בתהליך הצ'קאוט, הם העדיפו לנטוש. אוקיי? והיום אנחנו כבר יודעים שאפשר להתגבר על הדברים האלה, כי בסופו של דבר אחד, תחשוב על זה, כל נתוני הבנק שלך היום נגישים לאינטרנט, כי אתה נכנס לבנק שלך, אוקיי, ורואה שמה קורה באינטרנט. אתה יכול היום להיכנס היום לרוב חברות קופות החולים, נותנות גישה מלאה לכל הנתונים, לך, לכל הבדיקות שלך ולכל הנתונים הרפואיים שלך. ולכן, אוקיי, ברגע שאתה יודע להשתמש באמצעים טכנולוגיים המתאימים, אופה, ו-
ולתת שירות, אוקיי, ולתקשר אותו בצורה בטוחה, אנשים לא מפחדים להשתמש. על אותו משקל תמיד אתה יכול לשאול מה קורה כשבן אדם פורץ למשרד, או אוקיי, הוא הולך וגונב אינפורמציה. אין מה לעשות. אחד הדברים שאנחנו רואים שלמרות כל הדיבורים האלה על גניבות מידע, ולמרות כל הדברים שאנחנו מדי פעם שומעים על זה שגנבו כרטיסי אשראי, והיה איזושהי פריצה, בסופו של דבר לא שמענו על אנשים שפשטו את הרגל, ולא שמענו על אנשים ש... אוקיי, איבדו את הזהות שלהם. בדרך כלל, הגנבות זהות וכל מיני כאלה דברים, זה דרך תהליכים של לגנוב לך דברים מהפח השפעה ופחות דיגיטליים. נמשיך לדוגמה אחרת, אוקיי? לחברה קטנה שקוראים לה אדידס, שחיפשה וכל הזמן מחפשת איך לייצר תהליכי מחירה חדשניים, איך לייצר, אוקיי, איזושהי חוויה אחרת. אוקיי? והם רוצים לבלוט, הם רוצים להיות מובילים. בואו נראה מה הם עשו. First of all, our store would never be closed, but there was an even bigger opportunity to create a truly amazing brand experience. Within 10 months of rapid prototyping, we went through multiple versions and built a fully functional prototype. The experience speaks for itself. Touch, drag, and explore the products, all in life size right in front of you. We used professional dancers for the interactive shoot to pull off some pretty impressive moves. Since smartphones are now our customers' first screen, we wanted the system to integrate in the easiest possible way with the devices. But we knew that asking people to find, download, and open an app for that connection was way too time-consuming. In the end, we found a way that was so great, we had to patent it. Ja, und dadurch, dass man die Möglichkeit hat, eben sich mit dem Handy zu verbinden, ist das bestimmt. Also, wir haben eigentlich nur diesen PIN eingegeben, und dann konnte man direkt Artikel reinziehen, und das hat man dann direkt gesehen. If you know how to use a shopping bag, you know how to use our shopping bag. Just drag and drop the products straight to your mobile phone. Our users could walk away with the stuff they like and then purchase it later in their own comfort zone. And of course share their chosen favorites with friends. The results have been great. The system was highly engaging, driving conversions in the e-com daily. But additionally, up to 90% of direct bypasses attention was caught, and around 1 in 4 entered the store after playing with the window. Still, we never imagined how well the product was received, not just by shoppers, but by press and bloggers as well. Because of all this, we are already planning the next rollout as we speak. We put shopping into window shopping. אחת הסיבות שאני מאוד אוהב את הפעילות הזאת של אדידס, אוקיי, זה בגלל, קודם כל, הדרך שהם הגיעו לפתרון. אחד הדברים שאני בדרך כלל מאוד נזהר מהם, הרבה פעמים שאתה עובד משרדי פרסום, או בכלל עם אנשים, נוהגים להביא כל מיני רעיונות. אנשים פתאום יש להם רעיון, והם מאוד מתלהבים ממנו, והם מנסים לממש אותו. אני מאוד נזהר מרעיונות כאלה שפתאום מופיעים לך. אני יותר אוהב רעיונות, אוקיי, ופתרונות שמגיעים באמצעות בריף נכון. אחד הדברים שאנחנו ראינו שהחבר'ה של אדידס התייחסו אליו בהתחלה, זה מה היה האתגר שלהם. הם אמרו, רגע, יש לנו חנויות שלא, שנמצאות 24, קיימות 24 שעות, אבל הן לא עובדות 24 שעות. אנשים עוברים שם והחנויות האלה סגורות. איך אנחנו עכשיו יכולים לקחת את הנדלן הזה ואת השטח שמשלמים עליו כסף ולייצר ממנו ערך? והם באו והם אמרו, רגע, יש לנו עוד משהו, יש לנו עוד נכס, יש לנו אתרי אינטרנט שלא מוכרים מספיק ואנשים תמיד לא תמיד יודעים עליהם. איך אנחנו עכשיו גם יכולים לחבר בין שני הדברים האלה וגם לייצר ערך? ומתוך החשיבה הזאת הם הלכו ופיתחו את הדבר הזה שעלה להם, אני מניח, בטח מאות אלפי דולרים. אבל החשיבה הזאת, אוקיי, שבאה וסימנה קודם כל מה האתגרים, מה הבעיות, מה הדברים שעליהם אנחנו רוצים להתגבר ואותם אנחנו רוצים להשיג, אני חושב שזה דבר שצריך ללמוד, כי זה המפתח לחדשנות נכונה. כי אתם מנסים לבוא ולחדש עסק, וזה בסדר גמור גם דרך אגב להעתיק בחדשנות, אוקיי? לראות מהלכים חדשניים שנעשו בעולם, נראה עוד, עוד מעט כמה כאלה, ולהעתיק אותם. אבל אל תעתיקו דברים, או אל תעשו דברים מתוך התלהבות שהיא לא מוסברת. תמוד... אין חשש מביאות, לביבת רעיון, לביבת פטנט? אתה יודע, כמו כל דבר בעולם, אם אתה רואה עכשיו בן אדם שהתלבש בצורה מסוימת וחיכית את הלבוש שלו, אי אפשר לצבוע אותך, נכון? זה לא מוגן בזכויות יוצרים. מן הסתם אני לא ממליץ לך להעתיק דברים שהם מוגנים בזכויות יוצרים, אלא דברים שהם חופשיים. והיום הרבה מהדברים שאנחנו רואים באינטרנט,
אוקיי? או מהמהלכים השיווקיים שאנחנו רואים, הם חופשיים וכל אחד יכול לעשות אותם. אוקיי? אחת החברות הכי חדשניות בעיניי, שכל הזמן עושה מהלכים שהם בעיניי פוצי דרך והם גם מתווים את השוק, זו אמזון. אוקיי? יש מישהו שלא מכיר את אמזון? מדהים. אז הייתי רוצה להראות לכם בעצם פתרון חדש שאמזון התחילו לשווק, אוקיי? הם כרגע עובדים עליו בגרמניה, בתחום של הדליבריז. אוקיי? מישהו יכול לנחש מה זה הפתרון שהם מציעים? יפה, ההליקופטרים. זה לא ההליקופטרים. זה לא נכון, עדיין הם עובדים על הדברים האלה ו... זה שיש בעיות, זה נכון, אוקיי? אבל לא, אמזון לפני כמה חודשים או לפני שנה בערך הודיעו לעולם שהם הולכים להציע שירותים של משלוחים באמצעות דרונים, הליקופטרים קטנים, מטוס קטן ללא טייס, שיטוס באופן אוטומטי, לא על ידי מגע יד אדם, מהמחסנים שלהם ללקוחות. וזה מגניב. אבל זה מאוד נשמע לכולם פיוטריסטיק, וכולם אמרו גם, זה היה תעלול של יח"צ. אמזון עכשיו פרסמה שיתוף פעולה שלה עם אאודי ועם DHL, לספק משלוחים לאן? לבגז של המכונית של הבן אדם. הבגז שלך מחכה, הוא ממתין, ותמיד יכול לבוא מישהו ולשים שם. בואו נראה איך הם מממשים את זה. As a way to avoid redeliveries and pickup notices, Audi, DHL, and Amazon are joining forces to test out a possible solution, having packages delivered to drivers' trunks. The trials will happen in Munich and are slated to start soon. For the system to work, package recipients must have an Audi that's equipped with the needed technology. מדובר רק על דגמים ספציפיים של Audi. GPS and access the trunk with a single-use code. Once unlocked, they will be able to drop goods off and collect outgoing packages as well as mail, as Germany's postal service is operated by DHL. If the pilot program goes well, Audi plans to install the necessary equipment and software on its new cars. They say it will also be possible to have what's needed put into older models as well. Volvo has already had success with making trunk deliveries a reality. You can follow the delivery so that you know when the car is opened, accessed, and then locked in real time. The Swedish auto company tested out a similar scheme not too long ago and announced they will soon be officially launching the service in their home country. אוקיי, אז אנחנו בעצם קיבלנו כאן overview על שתי פעילויות, אחת של אמזון בגרמניה עם DHL ואאודי, והשנייה של וולבו בשוודיה, סליחה. אוקיי? עוד פעם, חשיבה בעיניי פורצת דרך. אובר עכשיו עושים את זה. אובר יש להם גם כל מיני מודלים שלהם, גט-טקסט. ובטח אתה רעב, הם מביאים לך ארוחה לתוך המונית, עד שאתה מגיע לשדה תעופה, גמרת לאכול, לא בזבזת זמן. לא שמעתי על השירות הזה, אני מאמין לגמרי, לא מזמן אנחנו גם בארץ, גט טקסי, שהפכו להיות בינתיים גט, השיקו גם כן בשירות חדש, אוקיי, שבעצם דיברו על זה שהם מביאים לכם משלוחי פרחים, מתחייבים להביא משלוח פרחים תוך רבע שעה, אני לא צריכתי להבין אם זה היה גימיק פרסומי או באמת אג'נדה עסקית, אבל עוד פעם, יש להם רכבים פרוסים בכל מקום בתל אביב, היכולת שלהם להגיע ממקום למקום היא גבוהה, וכמובן יש להם את הביקוש, כי הם יכולים עכשיו לבוא ולתת ולייצר שוק חדש. אז ראינו גם את הסרטון של אמזון. עוד סרטון אחד מבית אמזון, אוקיי? מישהו פה שמע על אמזון דש? אמזון גם כן, אוקיי? כחלק מהאסטרטגיה או מהחשיבה של אמזון איך לייצר חדשנות, אמזון היום זה חברת הריטל מהגדולות ביותר בעולם, אוקיי? אמזון היום נמצאת במצב שכשהיא עושה מלחמות שוק זה וולמארט, אוקיי? הם לא קטנים, והם עברו דרך ארוכה, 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 באותה חנות ספרים קטנה שהיא הייתה פעם. ואחד הדברים שאנחנו כל הזמן רואים אצל אמזון, כל החדשנות שלהם, כל הפעילות שלהם, היא סביב דברים מאוד ממוקדים. אחד, לייצר קנייה מהירה. אמזון הם הראשונים שהוציאו פטנט על כפתור של קליק נאו, קנייה בקליק אחד. הם הוציאו על זה פטנט לפני איזה 7 שנים, אם לא יותר. ממש בתחילת הדרך, עוד פעם, מתוך ההבנה שבסופו של דבר מה שהצרכן רוצה, זה את החלקים הלא נעימים לשחרר אותם ולעבור אותם מהר, אבל בטוח. אוקיי? אמזון זה גם חברה שהיום באה ומדברת על המשלוחים המהירים ביותר. אמזון עכשיו השיקה, אוקיי? פיילוט, או כבר שירות, אני חושב שהוא רק באזורים מסוימים, שמדבר על שירותי מזון סופר תוך שעה מרגע הזמנה.
כן? כל הדברים האלה יכולים להתאפשר אך ורק עם חדשנות טכנולוגית ומחשבתית. כמובן שכולם מכירים את הדרונים של אמזון ועוד מלא מלא שירותים, ופה רציתי להראות לכם את העולם הזה של אמזון דש. שעוד פעם, המטרה שלו, התפיסה שלו, זה להנגיש את עולם הקנייה. Delivered to your door before you run out and never miss a beat. Prime members, request your Amazon Dash button today. אפילו לא צריכים לצאת מהמיטה ולקנות את כל מה שאנחנו רוצים. אוקיי, אבל מה לעשות ואנחנו בני אדם, בשר ודם, ואנחנו צריכים לצאת מהבית. אם אנחנו כל היום בבית, אתה יודע, אפשר להשתגע עם זה וכולי. זה שאני הולך, יוצא מהבית והולך לסופרמרקט, זה לא רק שאני עובר בין המוצרים וקונה וכולי, יש לי גם שאני, אני יוצא, פשוט האווירה הזאת שאני יוצא מהבית, אני פוגש אנשים וכולי וכולי, כל העניין הזה, זה נעשה סטרילי כזה. מה נגיד לך, תעשייתי כזה, בקיצור מוריד את האנושיות מהבן אדם וכו'. אתה מבין אותי, זה כמו... מה השאלה? שאלה, מה אני אגיד לך, זה כמו שהתחילו לפתח ירקות, לפתח את הירקות, היה להם טעם של פלסטיק. אז שהיה צריך לעבוד כדי להחזיר להם את הטעם האורגינלי וכו'. אתה מבין, פשוט... בסופו של דבר, בוא נסכים על זה שאתה יודע, אנחנו לא יושבים פה ומתכננים איך לכפות על אנשים לעשות דברים. זה עניין של בחירה, אוקיי? ובסופו של דבר, אם לבן אדם או לקבוצת אנשים יותר נוח לבצע פעולות מהבית, מהטלפון הסלולרי, או זה מה שהם עושים, שים לב, תרד למטה ותראה שאף אחד לא הפסיק לצאת מהבית. הרחובות מלאים, הסופרים מלאים, הכל בסדר. אנחנו לאט לאט, אוקיי, נעשים יותר ויותר, אוקיי, דיגיטליים, אבל יחד עם זה אנחנו גם עושים יותר דברים. הקצב הביטחוני הזה, אוקיי? אז נכון, הקצב הביטחוני הזה לא נעים להגיד, עושה מדהים למחירות באינטרנט, אבל עוד פעם, בסופו של דבר, אנשים צריכים בדיוק כמו ש... בדיוק. כל בן אדם, אוקיי? זה כמו שאני אגיד לך... מעולה. זה כמו שאני אגיד לך, תשמע, הרכבים האלה גרמו לאנשים להסתובב ולא להיות במקום אחד. עכשיו, אתה יודע, פעם בן אדם היה יושב במקום אחד, רואה איזה שניים, שלושה אנשים במהלך היום, וזו הייתה החוויה שלו, והיו יושבים אנשים שנוסעים בכל הארץ ועוברים. עניין של בחירה ועניין של יכולות. ושים לב, עוד פעם, בסופו של דבר, אם תיתן שירות טוב, או אם תמצא שירות טוב להשתמש בו והוא יביא לך ערך, אני רוצה להאמין שאתה תהיה מבסוט. עכשיו? כן. מי? אהלן, איך קוראים לך? מה? איך קוראים לך? אהלן. המצב הזה הצליח באמזון? כלומר, רואים איזה היבט מחירות... אוקיי, שאלה מעולה. אספר שתי דברים מהנושא הזה ברשותך, אוקיי? אחד, המוצר הזה מושק בתהליכים של בטא ופיילוטים. יש מן הסתם לדבר הזה עלויות לא קטנות. כלומר, כל מכשיר כזה הוא מורכב מאיזה יחידת בלוטוס או יחידת וי-פיי בפנים, אוקיי? וצריך בטריה ו... צריך קצת איזשהו מוח קטן שיקבל פקודות ונדע... אז יש פה עלות של ייצור. אני לא יודע אם שמתם לב, בסרטון הפרסומת כל הזמן השדרן דיבר על פריים, אוקיי? For prime users. החדשנות של אמזון הרבה פעמים נובעת לא רק ממהלכים טכנולוגיים, הרבה פעמים גם מחשיבה עסקית מאוד חכמה. ואמזון לא מזמן, לפני כמה שנים, השיקו תוכנית שנקראת אמזון פריים. והתוכנית הזאת, המטרה שלה הייתה פשוטה מאוד. בוא, תהיה מנוי אצלי, ואם אתה תהיה מנוי אצלי בעלות, אם אני לא טועה, של 99 דולר לשנה, אתה תקבל כמה דברים. אתה תקבל מעכשיו עד סוף השנה משלוחים הביתה, תוך יומיים, שלושה, בחינם, כמה שאתה רוצה. רק תזמין.
המשלוח מעכשיו לא עולה לך כסף, אוקיי? יומיים שלושה. זה אחד. שתיים, אתה מקבל נגישות לכל הסטרימינג קונטנט שלהם, הרי יש להם ספריית תוכן מטורפת. אתה מקבל אותה בחינם. ועוד כל מיני הטבות שהן משתנות, ובעצם מה הם יצאו? מה הם יצאו? הם יצאו תוכנית מנויים מטורפת של אנשים, שעכשיו אם אנחנו כל פעם שאנחנו קונים באינטרנט חושבים כמה צריך להשלים פה למשלוח חינם, עוד כמה אני מגיע לכדי לקבל את המשלוח, הכל חינם. תקנה ב-5 דולר, תקנה ב-500 דולר מבחינת חד, סיים סיים. עכשיו, אמזון מאחורה יודעת לנהל לוגיסטי טוב את התהליך, והיא רואה שאתה קנית פה ופה, היא מאחזת לך את ההזמנות האלה, היא יודעת לנהל את זה טוב. אבל זה חדשנות מטורפת. עכשיו, לאותם יוזרים, אמזון באה ואומרת, אתם תקבלו קודם כל את הדשים האלה, כי אם עד עכשיו אתם הייתם מכורים אליי, ואתם כבר רמת השימושיות הייתה גדולה, בואו עכשיו קחו כלי שעוד יותר ימכר אתכם, כי הוא ממש לא ידרוש ממכם שום דבר חוץ מלחוץ על כפתור. בשבילך אני כבר אתן לך שתי דברים. אחד, אני מייעץ לסטארט-אפ שנקרא קוויק ישראל, חברה ישראלית שעושה אותו דבר כמו אמזון. אוטוטו אנחנו משיקים עם אחת מחברות, בוא נגיד, טיטולים למבוגרים, פתרון כזה, ועם עוד אחת מחברות הפאסט-פוד, גם פתרון כזה. אוקיי? שבסופו של דבר תחשבו שאתם מגיעים הביתה, ויושב לכם איזשהו מגנט, אוקיי? ועכשיו הילד או אתם רוצים לעשות הזמנה, ואתם בדרך כלל הרבה מהמשפחות עושות את אותה הזמנת מזון over and over again, וכל מה שאתה צריך לעשות זה לחוץ על כפתור והכל מגיע אליך. עוד פעם, כגישה, כוויז'ן. כן, סליחה. מה השם בבקשה? אהלן. הקונספט הזה בא לעודד נאמנות לכוח למוצר. ומי שצריך בעצם לרצות את הדברים האלה, זה לא דווקא אמזון, אלא דווקא אותם מוצרים, אותם פרימיום פרדקט, שרוצים לדחוף את המוצרים שלהם באמצעות אמזון. זיהית נכון, ובגלל זה לא שם... זה האיקוסיסטם האמיתי של אמזון. אתה צודק 100%, ולא סתם זיהית את זה, גם שמת לב שכל הכפתורים האלה ממותגים. ואמזון לא פריירים, הם גם רוצים להרוויח כסף מאיפשהו, אוקיי? ובדיוק מה שקובי, נכון? בדיוק מה שאתה אמרת מתרחש, זה סוג של מדף דיגיטלי, שעליו אפשר לבוא ולמכור פרסום, רק שהוא לא יושב עכשיו אצלי באתר, או בחנות, הוא יושב אצל הלקוח על המקרר שלו, או על המוצר. המונים לא חסוכים על האלטרנטיבות של המבצעים, הם כל כך נאמנים למותג, ויצרו בעצם תהליך שבעצם ממסך את כל התהליך האחר שישנו באינטרנט, שהוא בעצם השוואת מחירים או דברים כאלה. נכון, וזה הדרך לעבוד ולבנות מותג בעצם. גם הפרמיום הזה, זה בדיוק... פריים, כן. הפריים. לא לקוחות פרמיום. זה גם בדיוק. אתה נהיה אדיקטיב לאמזון, ואתה לא תסתכל על שום אחד אחר, אתה תזמין הכל מהם. בדיוק זה המטרה, וכל השירותים... אתה תבוא אותך ועוד מקבלים 99. כל השירותים האלה שאנחנו פה מראים, הם שירותים שהמטרה שלהם היא כמה שיותר... אוקיי? לייצר נאמנות ללקוח, התמכרות, נוחות, ואנחנו נדבר על הדברים האלה בהמשך, כן. בכיף. תרנית אולי. למה ככה? אם אתה מזמין בזמן, יש לך just in time, יש לך... זה מאוד יפה לתכנן דברים, אבל מאוד קשה אנליטית לתכנן שהלקוח באמת יקבל את זה בזמן ולא יהיה תקלה ועוד כל מיני. השאלה, אתה מפרסם אולי משהו, ואם אתה לא עומד בדברים, איפה אתה... נשמע, בסופו של דבר, אתה מעלה שאלה, אני חושב את השאלה שמטרידה כל בעל עסק. מה יקרה אם אני לא אצליח לתת שירות טוב? אני חושב שמה יקרה ש... אני חושב שכולנו נסכום, אתה יודע מה יקרה? חבר'ה, מה יקרה אם הוא לא ייתן שירות טוב? הוא יסגור את העסק, אף אחד לא יקנה אצלו. או שלא יהיה מכירות מהאתר, לא בהכרח. אין בעיה. אין בעיה. אין בעיה. אני מדבר על עסקים. אני חוויה נוראית איתם. אז אין להם סיכוי בשעון אולי. מסכים לגמרי. מסכים לגמרי. אז לא יקנו באינטרנט. כן. צריך אפליקציה אחרת. כן. קוראים תקלות שאני יכול לעקוף את הדברים, לא? לא. לעקוף את הדברים. יש מקצוע שלם, לוגיסט אנליט בארצות הברית. יש אנשים. אתם איך לתכנן את הדברים שיגיעו בזמן? יש אנשי מקצוע, אנחנו עובדים גם עם אנשי מקצוע כאלה בארץ, שכל תפקידם בעצם זה לבוא ולשפר ולייעל את התהליכים הלוגיסטיים, חקר ביצועים, כי בסופו של דבר שם הכסף. ברגע שאתה מגלה שהתהליך הלוגיסטי שלך הוא תהליך לא יעיל ולא טוב, אוקיי? זה אומר ששלחת ללקוח חבילה, והחבילה הזאת לא הגיעה בזמן, הגיעה שבורה, הגיעה מוצר לא נכון, מישהו צריך לשלם ולפצות, צריך לתקן את המשלוח הזה ולשלוח משלוח חדש,
צריך להגיע למצב שאומרים ללקוח, תשמע מצטערים, עשינו טעות, כל הדברים האלה עולים כסף. ולכן א' ב' ואחד הדברים הראשונים שכל עסק שרוצה להצליח, זה לוודא שהתהליך הלוגיסטי שלו הוא תהליך יופי טופי. רוצה לדבר איתכם על חברה אחרת. מישהו מכיר פה את זאפוס? מישהו לא מכיר את זאפוס? זאפוס. את מכירה? מעולה? רכשתי שם הרבה, בוא נגיד. רכשת הרבה, מעולה. גם בבעלות של אמזון. הם נרכשו לפני כמה שנים על ידי אמזון, הם לא הוקמו על ידי אמזון, יש להם שני אתרים, אחד נקרא זאפוס, שהוא מוכר בפרימיום, אוקיי, בדרך כלל קולקציות חדשות, ויש להם עוד אתר שנקרא 6PM, שמוכר את ה-Heavy Discount, ובדרך כלל עונות ישנות, סתם למי שרוצה להבדיל בין השתיים, וזאפוס זה חברה שגם כן היא צמחה בצורה מטאורית, אוקיי, וכל הצמיחה שלה הייתה בנויה על חדשנות. ועוד פעם, כשאני אומר חדשנות, חדשנות זה לא בהכרח, בואו, אני בניתי סטארט-אפ ובניתי עכשיו איזושהי אפליקציה הכי מתוחכמת. חדשנות זה קודם כל עניין של חשיבה, לצאת מהקופסה. במקרה שלנו, אוקיי, חדשנות טובה זה חדשנות שמבינה את הצרכים של הצרכן שלנו, נותנת לו יתרון, נותנת לו ערך, תוך כדי שהיא שומרת גם על האינטרס שלנו כסוחרים. אנחנו רוצים בסופו של דבר שהוא יקנה אצלנו, ושהוא יהיה מבסוט, שיספר לחברים שלו. זאפוס צמחו קודם כל, הבסיס להצלחה של זאפוס היה אמנת השירות הפסיכית שלהם, שהם יצאו איתה לשוק, שאמרה את הדבר הבא. חברים, בואו תקנו אצלי מוצרים, אוקיי? תיקחו את המוצרים אליכם, אתם יכולים לקנות כמה שאתם רוצים, תיקחו את זה הביתה, תשאירו את המוצרים אצלכם בבית עד שנה, ועד שנה אתם יכולים לקבל, להחזיר את המוצרים אלינו חזרה ולקבל החזר מלא. לא רק זה שאתם יכולים להחזיק את המוצרים שנה אצלכם בבית, אוקיי, ולהחזיר אלינו ולקבל החזר מלא, אנחנו גם ניקח עלינו את העלות של המשלוח חזרה. זה זאפוס. לא עובד בישראל. תראה, היום לא מעט עסקים בישראל כבר מנסים להעתיק אותם. זה בתנאי שלא השתמשו? בתנאי, ברור. ברור. אוקיי? כלומר, אתה לא יכול ללכת ללבוש את הנעליים האלה ועד אחרי שנה להחזיר להם. אני מצטער לאכזב אותך. אוקיי, אבל בסופו של דבר השירות הזה יצר מצב שגם מלא אנשים הרימו גבה וישר אמרו, ידפקו אותך ככה, יעבדו עליך ככה, יש ישראלים בניו יורק, אתה לא יודע מה יקרה לך. חברים, מה שקרה זה דבר מאוד פשוט. ממצב שאנשים בקושי מזמינים, אוקיי, באתרי נעליים, ומזמינים בכל פעם נעל אחת ומחפשים את העסקה הכי טובה, זאפוס הפכו לחברת פרימיום שנותנת ללקוחות שלה חוויה שאין כמוה. לקוחות מזמינות, רואות דגם, מזמינות ארבע צבעים. לא סגורות לגבי מידה, מזמינות בכמה מידות. אנשים, השליחים מגיעים אליהם עם שישה, שמונה מוצרים. לקוחות מודדות, רואות את מה הן אוהבות. מה שהן לא אוהבות, הן משאירות בארגז מחוץ לדלת, שולחות מייל או אס-אמס, מישהו בא ולוקח ונגמר הסיפור. עוד מעט אני אראה לכם מה קורה בארץ. אהבתי, אוקיי? אבל חברים, שימו לב, זה פריצת דרך. מה שהם יצרו פה, הם ידעו שלקוחות לחוצים, לקוחות דואגים, ברגע שאני מזמין נעל אליי והיא לא הייתה טובה, רגע, אני אדפק, אני בטח לא אחזיר אותה. כולם תמיד מפחדים מהמודלים שדופקים אותם. הרי במיוחד בארצות הברית, אחד הדברים זה שעומד תמיד מול העיניים זה הריבייט. תמיד יש את המודלים של הריבייט, בוא תקנה, תקבל לאט לאט כסף חזרה, והם בונים על זה שאף אחד לא יבקש את הכסף חזרה. הם מתמחירים את הכל, אתה צודק, כאילו אחד הנקודה המטורפת פה זה אחד, זה שילוח. שתיים זה מלאים, תחשבו, אם אני עכשיו צריך על כל הכוח לייצר מלאי, כאילו הוא קנה לא נעל אחת, אלא שלוש, ולהחזיק את זה מבחינת תכנון לשנה, אתה נתת נקודה, ולכן באתר הזה לא מוכרים בזול. אוקיי? לא, זה חשוב. זה עדיין יותר זול, מה שאתה בא. אוקיי, חשוב מאוד, זה נכון, במקרה של נעליים זה מאוד נכון. אבל חברים, מה שרציתי לספר לכם פה זה על שירות של זאפוס, שבאמת אותי הוא אימם. זאפוס אומרים, תקשיבו אנשים, אנחנו רוצים לעזור ללקוחות שלנו. ואחת הבעיות זה שאנשים ראו כל מיני דברים יפים, מגניבים, לא יודעים איפה להשיג אותם. על פחד. מחפשים למשהו, מחפשים משהו, אסק זאפוס. שירות מאוד מאוד פשוט שבו באמצעות תמונה, אפליקציה או תיוג של משהו בטוויטר, אוקיי, או באינסטגרם, עם איזה האשטג מיוחד, אתה יכול לפנות לזאפוס ולהגיד להם, זאפוס, יקרים, אני אהבתי, ראיתי את הדבר, את המיקרופון הזה, איפה אני קונה אותו? וזאפוס ייתנו לכם לינק למוצר, גם אם זה לא אצלהם באתר. כל דבר שאתם רוצים לקנות ולא מוצאים, רואים, הם אומרים, תשלחו לנו את זה או בטקסט, או באימייל, או באינסטגרם, או שתעלו תמונה. ואנחנו נגיד לכם איפה לקנות את זה.
אתם לא מאמינים לי? זה מאוד מגניב לבדוק אותם. תכנסו לאס, זה הפוסט, תעשו חיפוש בגוגל ותתקילו אותם, תעלו תמונה ותתבקשו. תמונה שאתם יודעים שסתם דוגמה, נעלי גלי, בטוח לא נמכר בזאפוס, ותחכו לראות אם הם יגידו לכם איפה אפשר לקנות את זה. הדבר הזה יצר... תבדוק. לא, לא, באמת, אני לא צוחק. עשית ניסויים, סתם. מאוד פשוט. א', היום, הם מביאים לך, את מה שאתה רוצה. מאוד פשוט. היום לגוגל, סתם שתדעו, לגוגל יש שירות מאוד מאוד פשוט שמאפשר לכם לחפש תמונה. אוקיי? אתה מעלה לשם תמונה והוא איזי, אוקיי? דרך מאוד מאוד פשוטה לחפש מוצרים. אחד הדברים, למשל, שמחאה שהייתה ברשת, זה לא, כמה חודשים, לפני כמה חודשים הייתה משתמשת וגולשת שקנתה מוצרים באלי אקספרס וקיבלה אותם עם הטיקט של קסטרו. הלכה, חיפשה את זה באתר של קסטרו, היא קנתה את זה ב-10 שקל, בקסטרו זה נמכר ב-100 שקל, היא עלתה לפייסבוק ועשתה חגיגה סטייל ברלין וניו יורק עם כל ההבדלי מחיר. אחת הדרכים של כל האנשים שמחפשים את הקאצ'ים האלה זה לחפש דרך חיפוש תמונות בגוגל. אז זה פעילות של זאפוס, עוד פעם בעיניים מגניבה, והיא רק מראה עם כמה קצת יצירתיות וחשיבה על הכוח. אפשר לבוא ולייצר דברים שהם לא בהשקעה גדולה טכנולוגית, הם מייצרים שיחה, הם מייצרים ערך, ובסופו של דבר הם אומרים לנו פה אני רוצה לקנות. נתתי בקטנה דוגמה של סמסונג שכבר התחילה לשלב על המקררים, אוקיי, כולם מדברים על ה-RFID, המקרר החכם שיודע. הם אמרו, עזבו, לא רגע מקרר חכם שיודע, מקרר שיש עליו לוח שמאפשר לך לקנות, אתה מסתכל, רואה מה חסר, כבר עושה את העסקה, יכול לעשות רשימות וכך הלאה. אני לא יודע אם אתם מכירים, אבל שטראוס, מכירים את החברה הזאת, שטראוס אליט, חברה קטנה, השיקה לו מזמן אפליקציה. מישהו מכיר את האפליקציה של שטראוס אליט? אחד? אוקיי, האפליקציה מגניבה. אוקיי, למה היא מגניבה בעיניי? כי אחד הדברים ששטראוס אליט באו ואמרו, תשמעו, אחד, אנחנו רוצים לתת ערך ללקוחות. איך ניתן להם ערך? כבר אני אדבר על זה. שתיים, אומרים, אני רוצה לדעת כמה שיותר על הלקוחות שלי. זה נותן לי את היכולת למכור להם. ואז הם אמרו כזה דבר, הם עשו אפליקציה שקודם כל מאפשרת לכל בני המשפחה ביחד לנהל רשימת קניות. כלומר, הילד יכול להוסיף, אני רוצה דני, וזה יצטרף לרשימה. כל אחד מהטלפון הסלולרי שלו, מהמחשב שלו, מעדכן רשימה אחת. אוקיי? מאוד איזי, מאוד נחמד. אחר כך הם באו ואמרו, רגע, אני רוצה לדעת מה קנית. אוקיי? לא רק מה אתה רוצה לקנות. ואז הם עשו דבר מאוד פשוט, אמרו לך, תשמע, תסרקו את הקבלה בסופר שקניתם איתה. אם יש שם מוצרים של שטראוס, אני אתחיל לתת לכם נקודות על זה. ואז הם נותנים לכם בעצם למשפחות אינסנטיב להתחיל לסרוק את החשבונות של הסופר שלהם. למה? כי אם יש שם מוצרים של שטראוס, מקבלים על זה מתנות. וככה הם אוספים דאטאבייס על משפחה, מה היא צורכת, מי משפיע על איזה תהליך הקנייה, הילד, מה הוא מוסיף לרשימה, האמא, מה, ומה בסוף הם קונים. ולאורך זמן המידע הזה נצבר ונאסף, ותחשבו מה החברה יכולה לעשות עם כזה דבר. דרך אגב, אתה אמרת שגם הילד יכול להזמין חופשי כל מיני מוצרים. כן. אם אני בתור אבא, אני לא צריך לדאוג שהבן שלי יתחיל להתפרר וכולי. בטח שאתה צריך. חברים, חברים, מאוד פשוט. כמו שפעם, אני באמת, הכל אני מקביל לך לעולם הישן. אם פעם שמרת על הארנק שלך, נכון, פעם הילד היה נכנס לחדר של האבא, זה מה שאני הייתי עושה, אוקיי? חכה שהוא ישן, שפשף לו איזה שתי שטרות, יוצא החוצה. אז היום האבא שלי שהיה אחרי פעם כזאת, שמר על הארנק שלו יותר טוב. אז היום צריך לשמור על האמצעים הדיגיטליים יותר טוב, מאוד פשוט, אותו דבר. העולם... זה בדיוק השאלה, איך אני עושה את זה בתור אבא? זה כבר לשיעור אחר, אם תרצה אני אסביר לך קצת אחרי השיעור, בסדר? זה פשוט שיחה שלמה וחבל לי להפריע לכולם על זה. עוד דוגמה אחת, סתם לחשיבה מאוד מאוד פשוטה, דומינוז, מכירים? חברים, אתם יודעים כמה אחוז מההכנסות של דומינוז מגיע מהדיגיטל? ניחושים, למי שלא יודע? 65%. חברים, 65% מההכנסות של דומינוז מגיעים מהדיגיטל, כאשר הם נחשבים לדעתי מבחינת דומינוז העולמית, למדינה הראשונה או השנייה מבחינת נתח השוק שלה. הם התחילו מהמוסניפים שכשבאים אליהם ויש רק הזמנות הבית לטלפונים. את צודקת, אבל הם הצליחו להעביר את זה מהטלפון לדיגיטל. את צודקת. א', אני בטוח, אני אומר, אני בטוח שיוסי, כי... האמת שניסיתי כבלוגרית והכנסתי קוד שהם נתנו לי וזה לא עבד. אבל יכול להיות שהזמנה רגילה זה כן עובד. לא, לא, בסדר גמור. עכשיו נזכרתי מאיפה אני מכיר את הפרצוף שלך, אבל... אז דומינוס באו ואמרו כזה דבר, וגם עוד פעם,
הם הסתכלו מה קורה בעולם, והם הבינו דבר, חברים, אנחנו עוד מעט יוצאים להפסקה. הם באו ואמרו דבר מאוד פשוט, חברים, הלקוח, מהרגע שהוא כבר בתוך התהליך, הוא רוצה לקצר את התהליך. והם עשו מהלך שני, אוקיי? אמזון עשו את זה הרבה לפני באתר שלהם, אבל הם באו ואמרו, רגע, בואו נשים רק כפתור קנה עכשיו. למה? כי הם אמרו, נדחו את הלקוחות שלהם, אמרו, איקס אחוז מהלקוחות שלנו במלא משכפלים הזמנה כל פעם. בואו ללקוחות האלה שרק רוצים עכשיו, עזוב אותי, תביא לי את האוכל, בואו ניתן להם את זה יותר קל, יותר מהר, וזה מה שהם עשו. אתה רוצה לשנות, אתה רוצה להתקן, תלחץ, תעשה עוד קליק, אתה כבר במלא התכוננת לעבוד, אתה באת לעבוד. אבל אתה רוצה לאכול את הרעב, תלחץ על הכפתור הגדול. והדבר הזה עובד בצורה פנומנלית. והדבר האחרון שממנו... אני לא יודע את מספרים. אני יודע שהם מאוד מבסוטים. דבר אחד, חברים, זה דוגמה לחדשנות בעיניי, אוקיי, שחברה קטנה, ישראלית, אוקיי, התחנות קטנה של בתיקים ומזוודות, שדרך אגב הם מחירים מעולים, שווה לכם להסתכל, אוקיי, באה ואמרה, רגע, אני מזהה שלקוחות מפחדים לקנות אצלי את המוצרים שהם לא סטנדרטיים. אוקיי, בואו אני אעשה פה איזשהו משחק, והיא בעצם לקחה חברת שליחויות שמוכנה לעשות את הדבר הבא. שימו לב, בחרו מוצרים, אנחנו נבוא אליכם הביתה עם המוצר, אהבתם, תשאירו אצלכם, לא אהבתם, לקחתי חזרה. כלומר, אתה לא צריך כבר להגיע למצב שאתה עוד עובד. השליח יחכה, תמדוד, תראה, מתאים לך, תשאיר, לא מתאים לך, לקחתי חזרה. עוד פעם, כל הדברים האלה עובדים על הרציונל והתובנה, ככל שאני אוריד את ממד הפחד, אוקיי, בקנייה, סביר להניח שהלקוח ירצה להתקדם איתי. רק לסיכום, אוקיי? בסופו של דבר, סקרנו פה לא מעט דוגמאות לפעילויות של גופים בכל מיני גדלים, אוקיי? ועם כל מיני אג'נדות, כמובן שכולם רוצים למכור, אוקיי? לחדשנות. ומה אני מסכם ומה אני למדתי שאחד, המותגים רוצים להציג, ומצד שני הצרכנים. מותגים רוצים להציג בולטות, הם רוצים לייצר שיחה. שימו לב כמה על המותגים הגדולים אנחנו מדברים, על אפל, על גוגל, על פייסבוק. אוקיי, אנחנו מדברים על הדברים האלה הרבה, הם יודעים איך לדבר. אנחנו גם מדברים קצת על שופרסל, אבל בדרך כלל זה כללות. ולכן, אוקיי, שימו לב מה עושה הבדל במותג, שמותג משקיע בי כצרכן, אוקיי? הוא משיג בולטות, הוא משיג את זה שאני מדבר עליו, אני אוהב אותו, אוקיי? זה בידול וחסם אל מול המתחרים, זה מייצר לי לקוחות חדשים וזה מייצר לי מחירות. ולמה זה עושה את הדברים האלה? כי אנחנו הצרכנים קיבלנו ערך, חסכו לנו זמן, חסכו לנו נסיעה והתעסקות, אוקיי? יצרו לנו חוויה כיפית, אוקיי? של משהו לא שגרתי, של משהו מעניין וכיף, ואופה, הרבה יותר כיף לי לקנות, הוציאו אותי רגע מהעולם הזה של המחיר. אז זה היה קצת דוגמאות של חדשנות, אנחנו נצא להפסקה קצרה של 5 דקות ונחזור חזרה ונדבר על הכפתורי הרכישה ברשתות החברתיות. תודה רבה. האינטרנט מגיע לכולנו.